ומתחילים. מה נעשה להגיע ל3,000 גביעים? מקווים ששומעים אותי. שומעים? רק אותי שומעים. רגע, אוקיי, אתם שומעים אותי. כי בואו ננסה להרוג מה זה? מה, הוא כאילו עושה Ready? Welcome to the rat race! יופי, הוא לא רוצה. הוא לא רוצה להרוג אותי. I smell rubbish! וזהו. אין מה לעשות. אני רק יכול לעשות עוד פה 50 דקות. ועילת בלברית 3 זה הכי גרוע. אין כל כך מה... הנה, תראו. סופר טינה. מה אני יכול לקבל כבר בסופר טינה? 1000 מטבעות. זהו, אני כבר יודע מה אני יכול לקבל. You rubbish! טוב. מה זה? הוא נראה יפה. טוב, בוא נשחק עם מישהו. You're brown bread! Make daddy proud! נינג'ה אש. You rubbish! רגע, עוצר את הסרטון.